לא יודעת, אז ראיינו אותו, ראיינו אותו, והוא אומר, לא, זה שטויות, כל מה שעשיתי בחיים שלי זה היה שזה כלום, זה כמו שאנחנו גילים את האמת. למה אי אפשר לסלוח בשבילו? למה זה קשור עכשיו? סתם, זה קשור, כל דבר קשור. נכון או לא? אני לדוגמה שמח בשבילך. אני שמח בשבילך. יש גם משהו, כשבן אדם אומר, תתרכזו, כשבן אדם אומר, זה כשלא משנה מה שעשיתי, זה אין איזה משמעות, זה הוא כאילו בענבה, מזויפת, אבל זה ענבה אמיתית. כי הוא בעצם אומר, הערך שלי לא תלוי בעשייה הספציפית הזאת, כי אני עושה את הכל. בשורשו, כשאני אומר, עזוב, זה לא משנה, זה בגלל שאני עושה את הכל, זה לא משנה. יש לזה שורש חיובי. עוד פעם. ההוא שכאילו יש לו ענבה מזויפת, שאומר, עזוב, אין איזה משמעות למה שעשיתי וזה. המשמעות הטובה שבזה היא, אני לא תלוי, אני לא תלוי במה שעשיתי. טוב לי גם בלי מה שעשיתי. כי אני אלוהים, כי אלוהים טוב לו לא בגלל עשייה מוגדרת, כי כל הצורות טובות לו. אתה, יש לזה גם וריאציה הפוכה. פחות מורגשת, אבל כאילו... הוא לא התכוון לזה, אבל בתת מודע שלו הוא הבין את זה ככה, לכן זה סל הטוב. בתת מודע זה משנה. אוקיי, והם לא מבינים, תמשיכי. והם לא מבינים.